קוראים לי יגאל קסלסי. ההיסטוריה שלי דווקא לא בהייטק, אמנם הייתי ב-8200, אבל לא התחלתי עם הייטק, התחלתי דווקא עם שוק ההון, אפילו התחלתי בתור עורך דין. בשנת 98 עברתי לשוק ההון, יום אחרי שעברתי לשוק ההון היה את המשבר של LTCM, אם אתם זוכרים אותו. באותו שלב השקל זינק מ-3.8 ל-4.5 במהירות מטורפת, וזה היה המשבר הראשון של החיים שלי בשוק ההון. והמשכתי להתגלגל, הייתי דילר בחדרי עסקאות, הקמתי בארץ את הברוקר הבין-בנקאי הכי גדול. מה זה ברוקר בין-בנקאי? אתם כשאתם הולכים לבנק ואתם משלמים את ההפרש בין הביד לאופר, בין המקום שבו אתם שמים פיקדון לבו אתם מקום שאתם לוקחים המקום שבו אתם לוקחים הלוואה, הריבית הספרד הוא משהו כמו בין 8-10%. יש אבל מסחר בין בנקים. הבנקים בסופו של דבר צריכים לגדר את הסיכונים שלהם. אז מה שהבנקים עושים, הם בעצם פתחו לעצמם זירה משלהם. הזירה משלהם, המרווחים הם זעירים ביותר. דהיינו, הם פרומילים. כן? אוקיי. אני לא בפיקס אבל. אז הקמתי את Tradition, שזה סניף של ברוקר בינלאומי, ואנחנו מתווכים בעסקאות בין בנקים. ואני לא יודע אם אתם מבינים מה המשמעות של הדבר הזה. אני זוכר שכשאני חזרתי הביתה, הייתי חבר כמו סיד, ישבתי בסלון ואשתי שאלה אותי מה קרה. אמרתי לה, מיכל, צריך לאגור מזון. אני חושב שתוך שבוע הכלכלה גמרה. אני אמרתי לה, תשמעי, אם אנחנו לא עכשיו נלך נקנה את המזון, עוד שבוע אנחנו נצטרך עם מסעית להיכנס בסופר ולגנוב את המזון. והפדרל ריזרב התערב, וכמו שאנשים יודעים, אחד המשמעויות של זה הייתה ביטקוין אחרי זה כמובן. הפדרל ריזרב התערב, והדרך שלו להתערב הייתה פשוט להתחיל להדפיס כסף כמו מטורף. הפדרל ריזרב מדפיס היום משהו כמו 85 מיליארד דולר כל חודש. החודש הוא הוריד את זה ל-75 מיליארד דולר. למה זה קורה? כי מה שקרה ב-2008, כשהבנקים הפסיקו להלוות, הם חזרו מהר מאוד להלוות אחד לשני. אבל הם לא הלוו יותר לציבור. הם לא נתנו כסף לאף אחד. הם אמרו, זה לא משנה כמה אתה עשיר, כמה כסף יש לך, את הכסף שלי אני שומר עכשיו לעצמי, כי אני במצב, אני בשוק, אני בסטרס, אני לא נותן הלוואות. והתוצאה הייתה שאת כל הכסף שהם לקחו מהפדרל ריזרב שמימן אותם, הם היו הולכים וקונים אג"ח של ממשלת ארצות הברית. דרך אגב, בגלל זה התשואה קרסה שם לכלום וחצי. כחלק מהעניין הזה, הם הפסיקו להלוות לציבור כסף לחלוטין. נוצר מצב שאנשים האלה אמרו לעצמם, תשמע, אני צריך כסף לעסק שלי, אני צריך להתממן, אני רוצה הלוואה. בארצות הברית, אחוזי החוב הם הרבה יותר גבוהים ממדינת ישראל. התוצאה הייתה שהחבר'ה האלה הלכו וחיפשו פתרונות אחרים להלוואות. והם חזרו לשאלה הראשונית, מה זה בנק? מה זה בנק? אז אני אספר לכם איך התחיל הבנק המודרני הראשון. בנקים קיימים אלפי שנים, אבל את הבנק הראשון הקים יהודי נחמד, שגורש מספרד בגירוש הגדול ועבר לאיטליה. והוא הלך ולקח ושם ספסל, בנקה, בנץ' ליד הסוחר, ובאותה עת לנוצרים היו אסור להלוות אחד לשני כסף בריבית. אז אותו יהודי נחמד אמר, אתה צריך הלוואה, אין בעיה, קח היום 100,000 לירטות, תחזיר לי מחר 110,000 לירטות. ובא אליו איזה איטלקי ישיר ואמר לו, יש לי 50,000 לירטות. הוא אמר לו, אין בעיה, תבוא מחר, אני אתן לך 51,000 לירטות, והוא התחיל לסחור, התחיל לקשר בין האנשים האלה. בא יהודי אחר, לקח את הספסל הזה ותקע אותו על הקיר, וזה נהיה בנק. בנק בסופו של דבר הוא לא יותר ממתווך. הוא פשוט לוקח את הכסף מגורם א' ומעביר אותו לגורם ב'. אבל בדרך קרה עוד משהו. הבנקים הבינו שאנחנו לא צריכים באמת את הכסף שלנו. זה שאני שם 10,000 שקל בבנק לא אומר שמחר אני אקח 10,000 שקל. אז בא עוד בנק, עוד יהודי חכם, ואמר, רגע, בעצם, כשמישהו נותן לי 10,000 שקל, אני יכול להלוות 20,000 שקל. כי במלא אתה לא תיקח את הכסף, וגם אם אתה תבוא, אתה תיקח 2,000 שקל, 1,000 שקל, את הכסף הזה אני אשים בצד. וככה הם התחילו למנף את עצמם.
זה הגיע למצב בשנת 2008, לפני המשבר, זה הגיע למצב שהבנקים הגיעו למינוף שעל כל שקל שאתם נותנים להם, הם מלווים 9 שקלים. 9 שקלים. ועכשיו אתם מבינים מה זה בנק רן. מה זה בנק רן? בנק רן זה שמישהו מפרשם פוסט בפייסבוק וטוען שסיטי בנק הולך ליפול. עכשיו, אם לי יש כסף בסיטי בנק, אני לא צריך למסוך את כל ה-$10,000 מסיטי בנק, מספיק שאני אמשוך $5,000, והוא אמשוך $5,000, והוא אמשוך $5,000, פאף, נגמר סיטי בנק. ואז בא הפדרל ריזרב, הבנק מאחורה, ואומר, אין בעיה, אני אתן לך את הכסף. זה קרה דרך אגב במדינת ישראל בשנת 84, ואז מה קרה לנו? 450% אינפלציה. כי פשוט כשאתה מדפיס המון המון כסף, התוצאה היא שנוצרת אינפלציה. בעולם לא נוצרה אינפלציה מסיבות אחרות בשנת 2008, אבל התוצאה הייתה אותה תוצאה. שאנשים התחילו לשאול את עצמם, מאיפה אני מגייס כסף? וכשהם התחילו לשאול את עצמם, מאיפה אני מגייס כסף, והם שאלו את עצמם, מה הבנקים עושים, הם מתווכים, בא האינטרנט ואמר, רבותיי, בוא אני אקשר ביניכם. בחור מאוד נחמד באנגליה בשם, סליחה, אני לא זוכר את השם שלו, אבל בשנת 2005 הקים פלטפורמה שקוראים לה זופה, באנגליה. הוא אמר לעצמו, תראו, אני בסך הכל אשתמש באינטרנט לקשר בין האנשים האלה. על כל שקל שמישהו נותן לי, אני אתן אותו למישהו אחר. אני אחתוך קופון של אחוז, ואני אעביר את זה לצד השני. וככה קמה פלטפורמת הפיר-טו-פיר הראשונה. וכמו שאמרתי, עד 2008 החבר'ה האלה שיחקו בארגז החול. הם היו לא רציניים. אף אחד לא התייחס אליהם ברצינות. בשנת 2008, כשהתחיל המשבר, כולם התחילו להתייחס אליהם. וזה הגיע לממדים קצת יותר משמעותיים. אני לא מצליח להעביר את המצגת. אז אני אשמח... העכבר לא עובד? אז... את העכבר הזה, אוקיי? אוקיי, יפה. אז לקחתי באמת מוויקיפדיה את ההגדרה מה זה בנק. A bank is a financial institution and financial intermediary that accept deposit and channel those deposits to a lending activities. זה כל מה שהוא עושה, הוא מתווך. זה הכל. ואם הוא מתווך, זה נכון, כשאין לנו אינטרנט, אנחנו צריכים מקום אחד שיקשר בין כולנו. השאלה למה אנחנו צריכים את זה בשנת 2012, כשיש לנו את האינטרנט? התשובה היא מידע. לבנק יש משהו שלנו אין. וזה השאלה, האם הוא יכול להחזיר לי את הכסף, ואם הוא יחזיר לי אותו בזמן, ואם הוא לא מנסה לרמות אותי. והשאלה כמה, מה הסיכוי שהוא יחזיר עכשיו הלוואה של 50,000 שקל? רק לגורם אחד במדינת ישראל, ובכל העולם יש את המידע הזה, לבנקים. הם שולטים במידע. אבל השאלה היא, האם אנחנו יכולים לשחרר את המידע? ונראה לי שעם האינטרנט אנחנו יכולים לעשות את זה הרבה יותר טוב. ואני מיד אראה לכם שהפלטפורמות פיר טו פיר בעולם, הלוואות המונים בעולם, עושות את זה הרבה יותר טוב מהבנקים. אז בואו נראה מבנקים מרוויחים, רק מתיווך. זה עוגה שמתארת ממה מרוויחים הבנקים בארצות הברית. בישראל זה פחות או יותר אותו דבר, אני מבטיח לכם. שימו לב, 65% פלוס 5% פיז, הם עושים מהלוואות. זה הכל. הם יספרו לכם שהם משקיעים במכשירים מתוחכמים וב-MBS'ים, והם קונים פה, מוכרים דולר ין, והם עושים שורט על הבורסה. הם לא מרוויחים מזה גורנישט. הם עושים את הכסף מהמרווח. מלתווך בין לווים ומלווים, והבעיה היא, שכשיש 100% עוגה ומשאירים לך ללווה פירורים ולמלווה פירורים ולוקחים 95% מהעוגה, משהו פה לא בסדר. זה לא הגיוני שהפיקדון הוא 0% והלוואה היא 12% ולי נשאר כלום. זה לא הגיוני. תראו מה קורה בישראל. ממה הבנקים מרוויחים בישראל? האם הם מרוויחים מהטייקונים? בואו נראה. זה מגלובס, זה מדובר על המספרים של 2012. שימו לב, הבנקים נותנים כמעט פי 3 אשראי למגזר העסקי. אבל תשימו לב כמה הם מרוויחים, מה ההכנסות שלהם. ההכנסות שלהם, הכחול זה משקי הבית, האדום זה המגזר העסקי. הם מרוויחים כמעט אותו דבר כאשר הם מלווים פי 3 למגזר העסקי. הם גוזרים את עיקר הקופון ממשקי הבית. כי כשאתה תלך לבנק ואתה תריב על הריבית, הוא יגיד לך, אין בעיה, אני אתן לך הלוואה ב-7%.
אבל כשחברה גדולה באה ואומרת לו, תשמע, בבנק לאומי אני מעביר את זה תוך דקה, אני אקבל את ההלוואה ב-4%, אז הוא אומר לו, אני אתן לך ב-3.8. והוא הולך לבנק שלישי ו-3.7. וכך הוא יורד, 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 והוא משיג ריביות יותר טובות. אז הם מרוויחים המון, המון מהמרווח הפיננסי. ועכשיו בואו נדבר על שוק אפור. במדינת ישראל התקבע מושג שאם אתה לא לוקח הלוואה מהבנק, אתה בטח לוקח אותו מהשוק האפור. אני חושב שהשוק האפור במדינת ישראל זה החברות כרטיסי אשראי. והם כמובן, סליחה על הביטוי, הילד הממזר של הבנקים. למה? כי הם כולם נשלטים על ידי בנקים. הם חיים תחת תוכנית רגולטורית של בנקים, ותראו מה הם עושים. יש במדינה חוק שנקרא חוק הלוואות חוץ-בנקאיות וחוק הריבית. חוק הלוואות חוץ-בנקאיות קובע שלמלווה מחוץ, שהוא לא בנק והוא לא חברת כרטיסי אשראי, מותר לגבות עד ריבית של 9.5% היום. חברות כרטיסי אשראי, עד 22%. למה? לא יודע, כנראה שיש להם לוביסטים יותר טובים. לא ברור. למה כשאני אתמול התקשרתי, ואני אשמע לכם את ההקלטה, התקשרתי אתמול לויזה קל ואמרתי להם, תשמעו, אני מרוויח 15 אלף שקל לחודש, אני רוצה הלוואה של 20 אלף. הם ישבו ושאלו אותי כמה קוראים, מה, איך קוראים לאחותי, מה פה, מה שם, יש לך בית על שמך, רכב, הכל, יש לי הכל, יש לך כרטיסים, כן, יש לי אפילו כרטיס פלטינה. יופי, 16.3% ריבית. למה? למה שהם לא יהיו כפופים לאותם חוקים כמו כל המלווים האחרים? למחוקק פתרונים. אז תראו מה הריביות שהם מצעירים שהם לוקחים בממוצע. 10.9% ישרקר, לאומיקארד 12.6 וקל 12.6. זה הריבית שהם מבקשים מאנשים שפונים אליהם להלוואה. למה? כי הם יכולים. כי המחוקק התיר להם. אז באו פלטפורמות הפיר-טו-פיר בעולם ואמרו, רבותיי, בואו נשנה את זה. בואו נשנה את העובדה הזאת שהם יכולים לקחת כמה שהם רוצים. למה? כי הם המתווך בסך הכל. ועם כל הכבוד לבנק, לבנק יש את כל המידע, נכון? הוא יודע כבר 7 שנים אחורה מה אני עושה בחשבון שלי, כמה פעמים נכנסתי למינוס, ודרך אגב, הם מתים על מינוס. אם אתה ב-10,000 שקל מינוס ל-10 שנים, בממוצע אתה תפסיד חופשה בזנזיבר לך ולאשתך, עם טיסות, עם ארוחות, הכל כלול וכסף לדיוטי פרי, 14,000 שקל. זה רק על המינוס הקטן הזה שאתה אומר, לא נורא, אני אסגור אותו עוד כמה שבועות. זה משהו שולי. אתה מחזיק רק 10,000 שקל מינוס, זה המשמעות הכספית של הדבר. אז בואו נחשוב איך אפשר לשנות את זה. אנחנו צריכים מהם רק דבר אחד, את המידע. אני רוצה לדעת למה הוא יחזיר והוא לא יחזיר. למה הוא צריך לשלם 6% ריבית ולמה הוא 4% ריבית. אז אני רוצה להגיד לכם קודם כל שהחבר'ה האלה לא ממש מתוחכמים, הם לא שואלים את זה כי הם לוקחים 13% ריבית. לא אכפת לו כמה אתה שווה. 13%, תשלם, תשלם, לא תשלם, לא תשלם. ועכשיו תשאלו, רגע, אבל יש אנשים שלא מחזירים את הכסף. בטח שהם לוקחים 13%. בטח 10% לא מחזירים את הכסף, הם מרוויחים 3%. הם מסכנים. אז אני רוצה להגיד לכם שבמדינת ישראל יש את מערכת האכיפה הטובה בעולם. הדיפולט רייטס על הלוואות קימוניות בארצות הברית הוא 4%. באנגליה הוא 2%. מישהו יודע מה המספר בישראל? של בנקים? 0.3%. 0.3%. של חברות כרטיסי אשראי הוא בערך בין 0.8%. למה זה קורה? כי אם את לא תחזירי לי את ההלוואה, אני אקח לך את הרישיון רכב, אני אוציא לך צו עיכוב יציאה מהארץ, אני אכנס לך ביתה ואני אקח לך את הכל, אני אקח לך את הפנסיה, ובהוראה פשוטה, בהקלדה קלה, אני מעקל לך את כל חשבונות הבנק בארץ. ככה מגיעים ל-0.3% דיפול. אז זה לא מוצדק. זה לא מוצדק בשום מקרה. בשום מקרה. אבל הם יצרו מצב שרק הם מתחלקים במשחק, משחקים את המשחק. הם יצרו לעצמם מין איזה זירת משחק שבה כל השאר הם שוק אפור. כל השאר שוברים ידיים ורגליים. כל השאר לוקחים ריביות רצחניות. אבל הם לוקחים את הריביות הרצחניות. אף אחד לא שובר ידיים ורגליים. יש כאלה ששוברים ידיים ורגליים, אבל תשמעו, הם לא פה. אני אומנם לבוש בשחור וזה, אבל קוראים לי אל קסלסי, אבל אני לא מהמשפחה הנכונה. אני לא שובר ידיים ורגליים. אני קורא לעצמי עדיין יזם.
אז מה, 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 מה פיר-טו-פיר עושה? הוא אומר, תשמעו. אנחנו נמצא דרך, קודם כל, לפזר את הסיכון. דהיינו, בוא נגיד שהוא צריך הלוואה. 20,000 שקל. אם את תתני לו 20,000 שקל והוא יעשה דיפולט, הלך כל ה-20,000 שקל. אבל מה אם נפזר את זה בצורה כזאת שכל אחד ייתן לו 100 שקל? ואתם יודעים מה? נעשה את זה על 10,000 הלוואות. אז גם אם הוא עשה דיפולט והוא עשה דיפולט, לא קרה כלום. עדיין הצורה שלך היא סבירה ביחס לכלל. מהטעם הפשוט שהמון פתר את הבעיה. יש לי רק עוד 10 דקות? אוקיי, לא נורא, אני אתקדם הרבה יותר מהר. ההמון פותר את הבעיה של, של הסיכוי שיעשו לך דיפולט ושיעשו לך הרבה אחוז של דיפולט. מה קרה? אני רוצה לדבר קצת על קראוד פנדינג לפני שאני מגיע לפיר טו פיר. כולם נורא מתלהבים מקראוד פנדינג במובן של קיקסטארטר, של אקוויטי שר. אני רוצה לדבר על המספרים ב-2012 בעולם. בעולם ב-2012 עשו בערך 2 מיליון, בואו נגיד לכם בדיוק, עשו בערך 2 מיליון, 3 מיליארד דולר של קראוד פנדינג. אבל מתוך ה-3 מיליארד דולר האלה, משהו כמו מיליארד, זה דוניישן בייס, זה קיבה. זה חבר'ה שנותנים כסף לא מתוך כוונה שהוא יחזור. אתה לא מקבל כלום, אתה לא מקבל ריבית, דוניישן בייס. עוד מיליארד זה פיר טו פיר. אז אתם מבינים שבסופו של דבר נשאר משהו כמו 300 מיליון לדונאשן בייס, לקיקסטארטר ולחברים האלה, ולאקוויטי זה משהו כמו 100 מיליון, זה הכל. קראוד פנדינג זה פיר טו פיר לנדינג. בשנת 2014, רבותיי, הפלטפורמות בעולם עומדות על סכום של משהו כמו 5 מיליארד דולר. הן צומחות בקצב מטורף. לנדינג קלאב, הפלטפורמה המובילה בארצות הברית, עשתה השנה מעל 3 מיליארד דולר, גוגל השקיע בה לפי שווי של 1.5 מיליארד דולר, מאז הם כבר עלו לשווי של 2.25, ומיד נדבר למה גוגל השקיע בלנדינג קלאב. ואנחנו נגיע, כי היו פה הרבה buzzwords, לא אמרנו ביג דאטה, אנחנו גם נגיע לזה. אז כמו שאמרתי, לנדינג קלאב היא הכוכב הזוהר של פיר טו פיר. לנדינג קלאב נמכרה על ידי פורס בשנת 2012 ו-2013 לאחד מחברות הטכנולוגיה המבטיחות. גוגל השקיע, כמו שאמרתי, לפי שווי של 1.55 מיליארד. שימו לב לנתח שוק שלהם, זה מצד שמאל, ותראו מה קרה לדיפולט רייט שלהם. כשלנדינג קלאב התחילו, הם עבדו כמו האבלים. שאלו אותך, מה דירוג אשראי שלך? 600 כך, 600 כך. הבעיה הראשונה שלהם הייתה, בסבב הראשון הם עשו 40% דיפולט. אבל אז הם התחילו לשאול את עצמם, רגע, אנחנו חברת טכנולוגיה בכלל. כשאתה נכנס לאינטרנט, בוא נחשוב על זה שאני ואתה החלטנו להקוץ את בנק לאומי. אוקיי, הלכנו לבנק לאומי, אמרנו, תשמע, אני רוצה הלוואה, אומר, יש לך תעודת זהות? אמרת, לא. הלכנו אליה, תדפיסי לנו תעודת זהות, הדפסנו תעודת זהות. באו לסניף השני, אמרנו, יש לך כרטיס אשראי? אמרנו, לא, תדפיסי לי כרטיס אשראי, וככה וכך. בסניף השמיני או עשיר, אנחנו נצליח להקוץ אותם, אבל כשאנחנו עושים את זה באינטרנט, אני יכול לעקוב על קורי כל פעולה שלך. כל פעם שאתה נכנס, אני יכול לדעת שזה אתה, כל פעם שאתה משנה נתון, אני יכול לראות שזה אתה, ואם אתה מנסה להסתיר את זה, אני רואה שאתה מנסה להסתיר את זה. פשוט מאוד. אז הם התחילו להשתמש בכלים כאלה. ובואו נחשוב על פייסבוק. אז יכול להיות שזייפת תעודת זהות, ויכול להיות שזייפת את התלושי שכר שלך, ויכול להיות ששיחקת עם החשבון בנק לך, שהוא בדיוק 3 חודשים מאוד מאוד יפה, לא הצליחו להראות אליך. אבל בוא נראה אותך מזה פייסבוק 3 שנים אחורה, עם ברכות ימי הולדת מכל החברים שלך, ועם פוסטים, ועם כל המיקומים שלך. ועכשיו תנסה גם לעשות את זה בטוויטר, ובאינסטגרם. אז הם משתמשים גם בכלים האלה, וזה ביג דאטה אמיתי. ככה אפשר לעשות חיתום ולמנוע פרוד הרבה יותר טוב. והתוצאה הייתה שהבנקים בארצות הברית, כמו שאמרתי, עומדים על 4% דיפולט, לנדינג קלאב עומדת על 2%. באנגליה הבנקים עומדים על 2%, זורפה עומדת על 0.8% דיפולט. הם פשוט עושים את זה הרבה יותר טוב. אני רוצה להגיע לשאלה הקשה ביותר בפיר טו פיר, אבל אתם בנק. וזה נכון, מדובר על שדה מוקשים רגולטורי. מדובר פה על אין רגולטור אחד שלא היינו צריכים לדבר איתו בשנה וחצי האחרונות. התחלנו את אילון, הייתי שמח להתחיל את לנדינג קלאב, אני רק את הפלטפורמה הישראלית מתחיל. התחלנו את אילון לפני משהו כמו שנה וחצי, שנה וחצי אנחנו מדברים עם רגולטורים. עם בנק ישראל, עם הרשות לניירות ערך, עם הרשות להלבנת הון, עם הרמות, הרשות למשפט וטכנולוגיה, כולם יש להם סיי בעניין.
אם התחלנו, דרך אגב, מישהו התחיל את זה שנה לפנינו, הוא לא הצליח כי פשוט לא שמעו על פיר טו פיר בעולם, ובנק ישראל הסתכל לה ואמר לו, מה אתה רוצה? אין שום סיכוי שאני אפשר לך לעשות את זה. היום הם קצת יותר טולרנטים, בגלל שהם רואים את המספרים האלה כמונו, והם מבינים שיוקר מחיה זה לשלם 12% על המינוס שלך. שיוקר מחיה זה לשלם עמלות על פתיחת הלוואה, על כל תשלום בהלוואה, על מסמכי הלוואה, על כל דבר הם לוקחים עמלה. זה פה השאלה הקשה. והם קצת יותר טולרנטיים. איך זה עובד אצלנו? אני אעשה את זה ממש בקצרה. אתה מגיש בקשה, אתה נבדק, עברת את הסינון הראשוני, אני מצטער, אנחנו דוחים את רוב הבקשות, כי חשוב לנו לשמור על המשקיעים. עברת את הסינון הראשוני, אתה עולה ללוח הלוואות, נותנים לך דירוג אשראי, מציעים לך ריבית בהלוואה בריבית מסוימת. אנשים נכנסים, כל אחד יכול לתת עד 1,000 שקל כדי לממן את כל ההלוואה שלך. ההלוואה נסגרה, הכסף יוצא מחשבון הנאמנות של המלווים ועובר אליך. אתה משלם קרן וריבית, 5 דקות, קרן וריבית כל חודש. זה הכל. פשוט מאוד. אין יותר פשוט מזה. וכל מה שצריך לעשות זה בפעם הבאה שאתם חושבים לקחת הלוואה, לנסות גם אותנו. אנחנו חושבים שאנחנו נהיה יותר זולים, מהטעם הפשוט שלי אין על הצעות מימון ואני לא מחזיק מאות סניפים. אני חושב שגם נהיה יותר משתלם לכם מהטעם הפשוט שזה לא יישב על מסגרת האשראי שלכם. ואני חושב שאתם תעשו גם קצת צדק חברתי במדינת ישראל. קצת, לא הרבה. אני יודע שבפיננסים קשה לדבר על צדק חברתי, אבל אני חושב שבסופו של דבר, אם כולנו נעשה משהו קטן, אנחנו נצליח לשנות. ואנחנו נצליח ליצור מצב שבו המערכת תהיה צודקת יותר. אם אתה מלווה כסף, זה עוד יותר פשוט. אתה מגיש, נרשם אלינו, אנחנו שולחים לך שליח כדי לוודות את הזהות שלך, כדי לוודא שזה לא אחי מלפרון מלווים כסף ויבואו, ישברו לנו ולכם את הידיים ואת הרגליים. ואחרי שעשית את זה, אתה מעביר כסף לחשבון נאמנות, ואחרי שחשבון הנאמנות עבר הכסף לחשבון נאמנות, אתה נכנס לאתר, אתה רואה רשימה של הלוואות, אתה לא רואה את השמות של המלווים כמובן, ואתה לא רואה את הכתובת שלהם, אבל אתה מקבל מידע מסוים עליהם, ואתה יכול לשים קצת כסף בכל הלוואה, וחשוב לפזר כמה שיותר. 100 שקל, 200 שקל בכל הלוואה, מימנת 500, 600 הלוואות, קרוב לוודאי שתגיע לתשואה של 5-6% פלוס מדד. ואתם תשאלו, מי ייקח הלוואה ב-5 פלוס מדד? אז תתקשרו ללאומי, לויזה קל. הם מציעים ב-16.3%, לי. לא יודע כמה אתם. כמו שאמרתי, הרגולטורים, וואו, אנחנו פה בכל המיטאפים האלה, כי אנחנו צריכים את העזרה שלכם. אנחנו צריכים את העזרה שלכם כשהחבר'ה יבואו וידפקו בדלת ויגידו, אתם בנק, תסגרו את השערים. זה קרה דרך אגב בארצות הברית. לנדינג קלאב ב-2008 בא ה-SEC וסגר להם את הדלת. אמר להם, רבותיי, אתם בנק, תפסיקו לעבוד. אבל באותו זמן כמובן שלא היה כסף להלוות, וקם אאוטקריי מאוד משמעותי בעולם על הדבר הזה, ובארצות הברית, והיו צעקות גדולות, וה-SEC אמר, טוב, הבנתי, והסביר להם איך הוא רוצה שהם יעשו כמה שינויים ועל מנת שהם יעבדו. והנה, יש לנו חברה שמשקיעים בה עכשיו גוגל ואי-ביי ואחד הקרנות השקיע ב$3 מיליון, ההשקעה שלה הגיעה לשווי 300-400 מיליון דולר היום. למה זה? בגלל שאנשים מבינים שזה העתיד. כי יותר סביר בעוד 10 שנים שמאשר תלך לפקיד בנק ועושה, אתה נראה לי של 14%, שזה ייראה קצת יותר רציני. פשוט מאוד. ובסופו של דבר, בוא נשאל למה, אני מזכיר, אם אתם מכירים את החלוקה בקרנות סיכון בארצות הברית, למה להזזל גוגל משקיע? למה לא גוגל ונצ'ר? אם הם חושבים שזו השקעה טובה, למה גוגל ולא גוגל ונצ'ר? כי בשנת 2012, עם כל הכבוד, אם אני גר בכפר יונה או בצפון תל אביב, זה פחות חשוב מהשאלה של כמה חברים יש לי בפייסבוק, וזה פחות חשוב מהשאלה כמה אנשים מסביבי לקחו הלוואות וכמה אנשים מחוברים ללינקדאין וכמה אנשים יש לי מידע בגוגל, יש להם גם מידע על המיילים שלכם כמו שאתם יודעים, זה הרבה יותר חשוב. אז לזה קוראים ביג דאטה אנדרייטינג, וזה מה שהם עושים היום. ולכן הם מגיעים לאחוזי דיפולט יותר טובים ומשיגים, אני, יש לי תיק בלנדינג קלאב, אני משיג תשואה של 11.2%, כי בארצות הברית דרך אגב זה מערב פרוע, אפשר למכור שם הלוואות גם ב-25%, מה שאני מקווה שלא יקרה לעולם פה. עוד משהו שקורה היום, ואני מסיים, אפילו יש לי, נשארה לי דקה.
עוד משהו שקורה היום בעולם, ואנחנו... דקה? יש לי דקה? עוד משהו שקורה בעולם היום, ואנחנו גם מצטרפים למגמה, זה קהילות סגורות. אחד האתרי פיר-טו-פיר הכי מצליחים בעולם, זה אתרים להלוות סטודנטים בארצות הברית. איך זה קורה? בוא נגיד שאתה אינטל ואתה רוצה מהנדסים. אז מה יותר פשוט מאשר להקל עליו את התואר? תיתן לו את ההלוואה, תממן לו את התואר, וברוב היום הוא יגיד, כן, הם נתנו לי את ההלוואה בריבית של פריים, או פריים פלוס חצי, ואני אלך לעבוד אצלהם. אתה פוגש את האנד יוזר שלך, או את האלומני שלך, שיכולים לתת לך הלוואה, ב-day one. נפלא. מקומות עבודה. למה ש... גוגל, דרך אגב, התחילה עכשיו את הדבר הזה עם לנדינג קלאב. היא מציעה לעובדים של ההלוואות בריבית אפסית. למה? כי הם עובדים אצלי, אני רוצה לשמור אותם. מה יותר טוב לשמור, לשמור עובד מאשר לתת לו הלוואה עכשיו ל-24 חודש או ל-36 חודש? זה לא יעזור הרבה אם עכשיו יבוא פייסבוק ויציעו לו 100 מיליון דולר, אבל כל מקרה אחר הוא יישאר איתכם. זה הכל, זה מה שאנחנו עושים. אתם רוצים לשאול שאלות או שבסוף, איך זה עובד? גם לא רוצים לשאול שאלות וגם... בבקשה. רק משקי בית, הבעיה שלי זה, לצערי, זה הרשות לניירות ערך. ברגע שאני מוציא הלוואה לציבור של חברה, אני ביצעתי הנפקה, ואני חייב לצאת עם תשקיף, שזה הרימה כזאת של ספרים ועורכי דין, זה יכול להיות רק לאנשים פרטיים. כולם. כולם? לא, לא, תראה, אני בשלב הזה לא יכול להציע להם הלוואה מהטעם הפשוט אני צריך להגן על המשקיעים שלי. אני לא רוצה 70% דיפולט. אז בוודאי, כן, בוודאי, אני כרגע דוחה משהו כמו 98% מהבקשות שמגיעות אלינו להלוואה. הלווינו כבר משהו כמו מיליון שקל באתר, השקנו לפני חודשיים, כסף של מלווים. קיבלנו פניות של כמעט 30 מיליון שקל כבר. אתם מבינים שזה גרושים. אנחנו מוצאים ממש בפינצטה, מהטעם הפשוט, שמאוד חשוב להוכיח, אנחנו חייבים, הציבור הישראלי הוא מאוד שמרן יחס לכסף שלו. כמו שאמרתי לכם, הציבור הישראלי אומר, אתה לא בנק, אתה שוק אפור. דרך אגב, פנינו לבנק ישראל ואמרנו להם, כי אצלם היה באתר כתוב, הלוואות חוץ בנקאיות, סוגרה עם שוק אפור. שלחתי להם מכתב ואמרתי להם, הבנקים זה שוק אפור. אז הם מחקו את זה ואמרו, סליחה. אז אנחנו חייבים להוכיח שאנחנו שמרנים, אנחנו חייבים להוכיח התכנות ואנחנו חייבים לבנות מודל סטטיסטי. בסופו של דבר הכל מדובר בשאלה היא לטייב את הלווים שלך, להגיע לחיתוך הכי מדויק. לנדינג קלאב, אם אתה תסתכל, התחילה להלוות לאנשים עם דירוג אשראי מאוד מאוד גבוה, והיום הם נמצאים כאן. מהטעם הפשוט שהם יודעים לעשות, לטייב מודלי אשראי הרבה יותר טוב מהבנקים. אז הם יכולים להציע גם לאנשים שאין להם דירוג אשראי גבוה, הם יכולים להציע להם אשראי. אנחנו נהיה שם, אבל זה ייקח זמן. ואני צריך את העזרה שלכם. אני לא צריך שתלוו ממני כסף או שתתלוו כסף. ביום בשורה תעמדו לצידנו כשהקרישים יתקפו. בבקשה. אני לא רואה, אני... נכון. בהחלט כן. יש לנו יכולת אכיפה כמו לכל בנק בישראל. אין פה פטנט, פה הם עוד לא, אין להם פטנט מיוחד. הם עושים הוצאה לפועל. אני מקווה מאוד שאני לא אגיע עד היום, טפו טפו טפו, לא הגעתי עם אף לווה שלי להוצאה לפועל, אבל אני אפעל כמו כל בנק, אני אפנה אליו במכתב, אני אגיד לו, תשמע, תחזיר את הכסף, אני... כרגע אנחנו פוגשים גם כל לווה, אז יכול להיות שלא נעים להם. יכול להיות. אנחנו פוגשים כל אחד, תשמע, זה קטעים, אתה פוגש אנשים, יושבים איתך לקפה, מספרים לך וככה וזה. אבל כעיקרון אני אעשה בדיוק אותו דבר, הוצאה לפועל, כמו שסיפרתי לך, התהליך הזה של לקחת לך את החיים פחות או יותר, זה לא משהו שיש רק לבנקים או לחברות כרטיסי אשראי, לכל הלוואה שתיתן, יש הליכי הוצאה לפועל כאלה. לא, ההלוואות לא מובטחות. ההלוואות לא מובטחות ואני גם לא נותן ביטוח כנגד ההלוואות. בהחלט כן. יש לי את זה. רגע, אתה צריך להבחין בשאלה
אם יש דירוג אשראי אובייקטיבי של, של חברות חיצוניות, לשאלה אם יש דירוג אשראי. לכולם יש דירוג אשראי, לבנקים יש מודלים של אשראי, והם עושים את זה, וגם לנו יש את זה. הם לא המציאו, הם, רוב ה... אני אגיד לכם, גם פה זה עוד מדינה, עוד הצלחה של מדינת ישראל, יש בגדול שתי מדינות שעושות דירוג אשראי בישראל, והמפקח על הבנקים מחייב כל בנק להשתמש בחברה אחת, לעשות המודל אשראי ואחת לטייב אותו. אז אתם מבינים שהמחירים לא זולים לבניית מודלים של אשראי. יש רק שתי חברות. אז בסופו של דבר אנחנו יש לנו את אותו מודל אשראי. אנחנו לא יכולים לטייב אותו כי אין לנו היסטוריית אשראי כמו של הבנק עם 40-50 שנה. ייקח זמן, בגלל זה אנחנו נותנים רק ל-2% ממגישי הבקשה. זהו? תודה חבר'ה.